היו הרבה מלחמות ישראל, אבל אמינו לי, קרב כמו ברוב היהודי לא היה. כל מה שאני אספר זה קוצו של יוד זה כלום. איך ייתכן שאנחנו נוותר על המקום הזה? איך? אני לא יכולתי לעזוב את זה וללכת. בסך הכל רציתי להציל את את הרובע. הרובע היהודי, שטח שלא עולה על חצי קילומטר מרובע. חלק אחד מתוך העיר העתיקה של ירושלים שבתוך החומות. משנת 1947 חיים ברובע כ-2,500 נפש, ילדים, זקנים, גברים ונשים, ספרדים ואשכנזים. בתי כנסת וחנויות, ישיבות ובתי מסחר, בתי ספר ובתי קפה. חיים שלמים. מנובמבר 1947 למשך 6 חודשים, הרובע היהודי נצור. ועליו מגינים קומץ לוחמים צעירים, במטרה לשמור על הרובע, לשמור על הבית. הנה זה הבית. אותי הביאו לבית הזה בגיל חודש וחצי. פה זה רחוב היהודים. זה רחוב בית אל. קטן, קטן, ממש קטן. נולדתי מול הכותל, 100 מטר מהכותל. בגיל 4-5 עברנו לכאן. אנחנו עברנו לגור לתוך העיר העתיקה. גרנו כאן, פה למעלה. ברוב היהודי גרו כאן בליל של יהודים מכל תפוסות הגולה. הילדים שהיינו בני אותו גיל, שיחקנו תמיד יחד. המשחקים שלנו היו... תופסת, מחבואים, חמישה אבנים. עג'ווים. שזרקנו אותם לתוך בור באיזו פינה, ומי שהיה מצליח להכניס לתוך הבור את העג'ווים, היה זוכה. עשינו שיווי משקל על הגדרות. אישה בתוך הבית שלה רצתה לדבר עם שכנתה, הייתה בסך הכל צריכה לפתוח חלון ולקרוא לשכנה שלה. היה פה ברז מים, שמהמים האלה שתינו, שילמנו חצי גרוש על כל פח. היינו ממלאים פח, עולים, אני גרתי בקומה השנייה כאן. שלום, היי, מה שלומך אבל? אז מה? טוב לפגוש חבר ותיק. טוב לפגוש חבר ותיק. בסדר. אתה בסדר? משתדלים, משתדלים, אתה רואה? חיים, עושר ועוני היה פה, אבל אהבת המקום. עם הציפורניים הזיקו את זה. אחווה בין אנשים. אחווה. אני איש עשל. איש הגנה. אחים היינו. כאן הייתי בא לפעמים לשפוך את ליבי בזמרה. המבנה היה כזה ענק וגבוה, התקרה שלו הייתה משהו אקוסטי יוצא מן הכלל. הייתי בא להנה, יושב לי כאן ומזמר. זוכרנו אבל זה מרגש אותי מאוד. וחבל שזה קרה כך. כ"ט בנובמבר 1947. בעצרת האומות המאוחדות מכריזים על חלוקת ארץ ישראל, ובתוכה גם על הקמת מדינה לעם היהודי. בעקבות ההכרזה פורצים מעגלי שמחה בעולם היהודי כולו, וקרבות בכל חלקי הארץ. ברוב היהודים מתחוללים קרבות בין היהודים לערבים, ובתווך נמצאים חיילי הצבא הבריטי. מהתקופה שהתחילו כאן הקרבות על הרובע, לא היו לי זיכרונות נעימים. לפני תחילת הקרבות,
עזבתי את הרובע היהודי ועברתי לעיר החדשה לגור אצל אחותי. הוריי גרו בעיר עתיקה, אבל אני למדתי בעיר. אני לא יודעת מתוך איזה סיבה אבא רצה שאני אהיה רחוק מהעיר העתיקה. גרתי אצל סבי וסבתי, וכשהתחילו הקרבות חזרתי לעיר העתיקה. אני לא קיבלתי אישור. אמרו לי, אתה לוחם, אתה לא יכול להיכנס. אחותי מרגלית ושרה וייס, שרה אורנשטיין קודם, קיבלו אישור. פעמיים בשבוע ירדו שיירות לעיר העתיקה. אמרתי, טוב, נגזר עליי להיות בחוץ, לפחות אני אלווה אותם עד המשוריין שמוביל אותם לעיר העתיקה. אחת מאיתנו או שתיים מאיתנו התחילה להסיק את החייל שישב קדימה על המשוריין. אחותי ושרה, מהר, מהר, תיכנס תחת הסמיכות. הם לא הרגישו שהוא נמצא בפנים. עכשיו, כשהגענו לשער ציון ו... ירדנו מהמשוריין, הוא קפץ. נכנסתי עם אחותי יד ביד, אף אחד לא שאל אותי מי אתה, מה אתה. אחרי כמה ימים שהחילה המלחמה, הרגשתי לא טוב, כולם פעילים, ואני לא ניגשתי למפקד שלי, אמרתי, אני מוכן להתנדב. הוא אומר לי, אין צורך. אני מגיע לדלת, אומר למשה, אם כבר הגעת, אתה מוכן ללכת לשבוע לעיר עתיקה, לרובע? אמרתי, כן, לאן שתשלח אותי? אומר, בסדר. רד לשבוע ישראל פונשם, תעזור לו להתארגן. אמרתי, בסדר, שבוע. היום יום ראשון, אז ביום שישי, הכי מאוחר, ביום ראשון הבא, אתה מחליף אותי. בסדר, אין בעיה. נשלחתי להיות קצין קישור, אז קראו לזה קצין קשר. תפסתי טרמפ עם משוריין, ואני ידעתי שאני צריך לשאול על מישהו מסוים בשם עקיבא. עקיבא זה היה משה רוסנק. אחרי שבוע לא בא אף אחד להחליף אותי, ואני עם המצפון שלי כמתנדב לא יכולתי להפקיר את המקום ולהשאיר אותו בלי מפקד. אז נשארתי, חיכיתי, אמרתי עוד כמה ימים, עוד כמה ימים, עוד שבוע, עוד שבוע. למה להאריך? השבוע זה ארך שנה וחצי. אל מול כוחות הערבים המתחמשים עומדים 130 לוחמים יהודים, והצבא הבריטי עדיין שולט בשטח. תגבור הכוחות והתחמושת ברובע מדהיגים את שלטון המנדט. היחסים בין לוחמי הרובע והחיילים הבריטים הולכים ומקצינים. הבריטים היו אמורים להיות ניטרלים. כביכול הם הגנו על הרובע, אבל לפעמים הם ירו גם לתוך הרובע. הם לא פעם פתחו בהתקפה על הרובע, לפעמים כעזרה לערבים, ולפעמים באופן עצמאי. הופיעו באחד הימים שני בריטים. הגיעו לסליק, מודיעים לי שהצבא מצא את הסליק המרכזי. המייג'ר לקח את השק עם המרגמה על הגב, ועוד כמה דברים, והם בדרך לצאת, ואני תוך דקה הייתי חייב להחליט על המקום בלי להתייעץ. לא עם ריבונו של עולם ולא עם אף אחד. אבל ריבונו של עולם נתן לי מספיק תבונה כדי להחליט מה שהחלטתי. ואמר להם, רבותיי, תראו, אש. המייג'ר נפצע, חייל על ידו נהרג, את הנשק לקחנו חזרה מה שהם לקחו באותו יום. ברחוב הזה נהרג לנו חבר לנשק שהעיז והלך לכיוון הבריטים. הלך שם, למה הלך? לבקש אש לסיגריה. הדליק סיגריה וחזר לחומת שהלך. ברגע שחזר, הבריטים ירו בו מהגב צרורות של יריות, פשוט חתכו אותו לשניים. כשהערבים היו נגיד 30 מטר לפנינו, הבריטים אמרו, לא, אתם פה לא נשארים. אתם תפנו את העמדה הזאת, אנחנו נשב כאן ונגן עליכם, כביכול נגן עליכם. ואתם תתמקמו במקומות אחרים, או בכלל, גירשו אותנו. והם החרימו רדיו, מפני שזה יכול לשמש כאמצעי קשר, עזרה ראשונה, תחבושת אישית. כל מי שהיה חשוד נעצר, במקרה הטוב הוא שוחרר מחוץ לעיר, פה איבדנו אותו. ב-13 במאי מועברת הידיעה למנחם מאייר על ידי אלברט, טוראי בריטי. בעוד שעות ספורות הצבא הבריטי יעזוב את הרובע. וכל עמדותיו יופקרו. החלטנו שאם צאת הצבא הבריטי, אנחנו צריכים לקחת חזרה
את כל אותם המקומות שהצבא הבריטי הוציא אותם משם. היינו חייבים קודם כל לתפוס לפחות את העמדות של הצבא הבריטי. בנוסף לזה, יש כמה מקומות שאני חייב לקחת על מנת להבטיח את הרובע מפני שהם משלטים, הם שולטים. שלחתי את התוכנית, קיבלתי אישור על התוכנית. כשהגענו לביצוע, אמרו לי, הופה, עד פה. אסור לך לקחת שום דבר, גם אם זה רכוש יהודי, אם זה לא היה בידך בתחילת המצור. נקודה. אבל בכל זאת היו כמה דברים שלא יכולתי לקבל את ההחלטה שלהם, ואחד מהם זה היה עמדת הצלב. אמרתי, זה שומר לי על הדרך מהרובע, אני חייב לקחת. ואת זה אני לקחתי, למרות שזה יווני קתולי, ובניגוד להוראות, מפני ראיתם שזה חיוני. ב-14 במאי 1948, ה' באייר תשח"ט, קמה מדינת ישראל. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. ארץ ישראל ובעולם היהודי פורצת שמחה גדולה. ברובע פורצים קרבות. מגיני הרובע היהודי יוצאים למתקפה. מטרתה להגדיל את השטח שבשליטה יהודית. מבצע שפיפון יוצא לדרך. מה שאתה רואה כאן זו עמדת הכימורים. אצלנו הייתה עמדה בבית וקראו לה עמדת אורנשטיין. עמדת פריימן, עמדת כהנה, עמדת התריסים הירוקים, בית ויינגרטן. כאן היה קיר מגל. פה הייתה המפקדה, החדר האחרון היה חדר ההלכות. על החקור היו לנו כמה עמדות. עמדות מגן לאורך כל הקו העירוני שאנחנו תפסנו. מבצע שפיפון מצליח. והעמדות כולן בידי הלוחמים. גם עמדת הצלב החשובה שבעמדות הרובע נכבשת. מיד לאחר הכיבוש, ממשלת ישראל הצעירה מורידה הוראה חד משמעית, לסגת מעמדת הצלב בשל הרגישות הדתית. ביקשנו והפטריארך הבטיח ששום כוחות אחרים לא יעלו על המגדל הזה, וכמובן שזה לא יתקיים. ואז אנחנו היינו צריכים לסגת. כי הרימונים התעופפו עלינו מעבר לבניינים האלה ממולנו. הרימונים נגמרו לנו אחרי יומיים, אולי שלושה ימים של הקרבות, והיינו אפס רימונים והתחלנו לייצר רימונים לבד. ביקשו מאיתנו לאסוף קופסאות שימורים, מסמרים, זכוכיות שבורות, הרי עלינו למחביר מהחלונות שנשברו, ולהביא את זה לאיזה מקום איסוף, איפה שהכינו שם בתוצרת עצמית, הכינו שם רימונים. יצרנו קרוב ל-1,000 רימונים תוצרת עצמית פה במקום. זה היה קרבות בתים אל בתים, או מגג לבית אחר, לקפוץ, לקפץ. בשבוע הראשון זה היה רק הכנופיות שלחמו נגדנו. לערבים בדרך כלל היו עמדות מול העמדות שלנו, או לנו היו עמדות מול העמדות שלהם, בדרך כלל. כל הזמן הייתה פעילות. לא פעם זה היה בינך ובין המוות, מפני שהכל עף מעל הראש, ואנחנו רצים. לא הייתה לנו ברירה. א' ב', אין ברירה, אתה חייב להילחם. הייתי קצת מאומנת בנשק, אבל תוך לחימה תאמנו יותר. יש לי מוכנת ירייה, זה נקרא לוזגנט. הייתי לוקח את הלויזגן, מעמיס אותו על עצמי, מספר 2 לקח את המסניות, רצתי לעמדה, יריתי כמה צרורות, עמדה אחרת הזעיקה אותנו, רצתי גם לשם, יריתי כמה צרורות. בצורה כזאת חשבו הערבים שיש לנו בכל עמדה מקלע. ואני זוכרת ברחוב הקראין, בעמדה שם הייתה, בתחילה הייתה שקטה. פתאום התחילו להמטיר עלינו אש, ניסינו להדוף אותם, לא הצלחנו. הם יראו מהיד העץ פה, וחתכו לי את כל הרוג של היד. ואחרי זה המשכתי עוד 10 יום עם יד אחת. כן. כשהיה פצוע, היינו מעבירים אותו לבית חולים וחוזרים לעמדה. זה היה הצוות, היה דוקטור לאופר ודוקטור ריס, והם עבדו יומם ולילה, הם עבדו לאור נרות, ניתוחים לאור נרות. הם עבדו בפרך, הם ישנו אולי שעתיים, שלוש הרופאים.
הלילות היו שקטים ביותר, כמובן בשמירות וכך הלאה, שקט מוחלט. ברגעי השקט אני פחדתי. לפעמים שמענו אותם מאחורי הקירות שלנו, שהם צעקו, התבחל יעוד. הם השמיעו לנו את זה דרך רמקולים, כל יום. משה, אל תשכח שאז אנחנו עבדנו יחד, אבל היה, אנחנו היום ממש אויבים. אנחנו נעלה עליכם בכמויות ונגמור עליכם אחד-אחד, נשחוט אתכם כמו תרנגולות. בשבוע הראשון אחרי הקרבות, שהתחילו הקרבות, ממש נחלשנו בכוחות. התמעט אצלנו הנשק, נפלו לנו קורבנות, ואז היינו חייבים לסוג. כולם נסוגו לתוך הרובע, מה שהיה קטע א'. קשר שמגיע ממערב העיר מאותת על אפשרות של פריצת כוחות פלמח לעזרת הלוחמים ברובע. תקוותם של הלוחמים שהפלמח יפרוץ לתוך הרובע וישנה את מאזן הכוחות מתגשמת. בלילה שבין ה-18 ל-19 במאי פורצים חיילי הפלמח לרובע. אני הייתי בקשר הלכות עם הפורצים לפני שהם פרצו. הם אומרים לי, אנחנו תוך חצי שעה אצלך, תוך שעה אנחנו כובשים את העיר העתיקה. אמרתי, יופי, ברוכים הבאים. רצנו בסמטה הזו עד לאמצע הכביש לכיוון שער ציון, וראינו המון חיילים שבאים לקראתנו, צעקנו משם, ענו הפורצים. בשביל כל האנשים זה היה משיח. המשיח בא, הגאולה באה, גאלו אותנו, ניצלנו ברגע אחרון. כל כך הייתי שמח שהפסוק, על חומותייך ירושלים הפקדתי שומרים, צץ אליי פתאום פסוק כזה משמחה, מאושר. בינתיים הפלמח נכנס פנימה, אותי העלו עם כמה פלמחניקים על החומה. ראיתי שהעיניים שלהם אדומות. מה קרה לכם, רבותיי? אומר, לא ישנו שלושה לילות. אנחנו עייפים. אני הולך לנוח כאן למטה באיזשהו מקום, השאירו אותי למעלה לבד. אני יוצא מהרובע, רוצה ללכת לכיוון שער ציון לראות את הפורצים. אני פוגש את בני מרשק. בני מרשק היה המפקד המסייעת של הפלמח. בני מרשק תופס אותי בחולצה ואומר לי, משה, תזעיק שמיים וארץ. כשעה אחרי כן, אני לא שומע רחש מהם. אני רואה שהם נעלמו. אני מסתכל למטה, אני רואה שיירה של פלמחניקים לכיוון אחד, לכיוון שער ציון. עוזבים את העיר. אנחנו יורדים למנוחה. אני אומר, למנוחה לאן? איפה? מה? אנחנו יורדים למעלה חמישה. בסוף ראיתי שאני לבד, המקום מסוכן. חזרתי לעמדה. המפקד שואל אותי, דחילק, שמתי אותך על העמדה עם הפלמחניקים, מדוע אתה חוזר? אמרתי לו, איזה פלמחניקים? מי יש שם? ריק המקום. אני שומע שהפלמח עוזב, נהיה לי רע. מצבנו יהיה יותר גרוע מאשר לפני כן. ביקשתי תגבורת אנשים, לא קיבלתי. לוחמים לא הכניסו לי. אז שלחו תגבורת. את מי? חק"ש ירושלים. אלה היו אנשים בוגרים, לא מאומנים בנשק, חלק לא ידע, לא הכיר נשק. הכניסו אותם 80 איש לעיר העתיקה. מה הם יודעים? מה הם יודעים מה הולך כאן? אלה נשארו פה בפנים כאילו, כביכול, תגבורת. שעות ספורות לאחר הפריצה עוזבים חיילי הפלמח את הרובע. שער ציון ננטש והליגיון הירדני מתמקם ליד החומות. באותו יום, עם אור, לפני הצהריים, התחלנו לקבל הפגזה הראשונה של תותחים. הם יכלו לכוון לכל בית, לכל עמדה, לכל חלון. המצב התדרדר, ואנחנו ביקשנו עוד ועוד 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 תגבורת, נשק, תחמושת, וקיבלנו הבטחות. מה הרגשתי? הרגשתי שהופקרנו. מה שלומך? שלומי טוב. הרבה יותר רק הרבה זמן. הרבה, באמת הרבה זמן. ההרגשה הייתה שאנחנו כאילו בחלק מהזמן מופקרים ברובע. ההרגשה שלי הייתה על עיר עתיקה לא רוצים להילחם, זה לא אובייקט. זה בין כה וכה יהיה בינלאומי. לי אמרו בפירוש, חבל להשקיע
כוחות, אנשים ונשק ברובע. הרי הביטוי המזעזע ביותר שאני שמעתי מפי שלטיאל אחר כך, שהוא אמר, להם אסור היה להיכנע, הם צריכים היו... להילחם עד הכדור. להילחם עד הסוף, עד הכדור האחרון, כן. במילים אחרות, ולהישחט. מצדה. כן. מצדה שנייה. שתהיה פה מצדה שנייה. אבל מי קובע את זה? שלטיאל קובע את זה? הוועד הקהילה קובע את זה? לא, לי יש הרושם ששלטיאל היה מוציא לפועל טוב של המדיניות. המדיניות נקבעה על ידי ראש הממשלה ושר החוץ של אז. זה דוד בן גוריון ומשה שרת. אני זוכר קטע אחת של חלופת תשדירים בין המפקדה בעיר לבינינו, שאמרו, סיפרו לנו סיפור גדול, עיני העולם עליכם וכך הלאה, תחזיקו מעמד וכך הלאה וכך הלאה. והאלחוטאי שלנו, אורי, שלח לשידור בחזרה פחות דיבורים ויותר מעשים. אז שאלו מהצד השני, תגיד לי, זה המפקדה אמרה? הוא אומר, לא, זה אני אמרתי, האלחוטאי, וכך אנחנו חושבים כולנו. אחת הבעיות הייתה שלנו לא היה נשק יותר כבד מאשר מרגימה אחת של 2 אינץ', וגם בשבילה לא הייתה לנו כבר תחמושת. אני אישית, היה לי סטן עם 20 כדורים. אסור לראות צרור, צריך לראות כדור, רק אם אני רואה ערבי מולי. היה ברן, ואני הייתי המקלען. למקלע הזה היו 4 מחסניות. 4 מחסניות זה בקושי 15 של פעולה. כל כדור שהיינו צריכים לראות, צריך לחשוב כמה פעמים. לפעמים אפילו דפקנו עם פחים כדי שיחשבו מי יודע מה יש לנו פה. אחד הבנים שלי עשה את הטירונות שלו בצנחנים. ואנחנו פעם דיברנו על התרגילים. ונוכחתי לדעת שבתרגיל אחד באימונים הוא הוציא יותר תחמושת ממה שאני הוצאתי בכל מלחמת השחרור. מדוע? מפני ששם אין חשבון ולנו לא היה. בצורה כזאת, תתארו לכם, אנחנו הגענו על הרובע. קיבלנו ידיעה שצריכה להגיע תחמושת דרך האוויר. ניסו להצניח לי ממטוס פעמיים תחמושת לתוך הרחבה של בתי מחסה. הכנו את האזור, פרסנו מפות, הדלקנו מדורה קטנה, ושמענו את כל המטוס. המטוס חג מעלינו והמשיך הלאה. לא נפלו אלינו, נפלו אצל הערבים. היו אנשים שממש בכו. זה היה רגע מרגש. כמה לוחמים נמנינו אז? 120, 150 איש מקסימום. כולל נערים בני 15-16 שהם נחשבו כלוחמים. פצוע במצב בינוני של ההנחיה של היום, הוא היה חוזר לקרבות, כי לא היו אנשים, וזה היה דבר מובן מאליו. באותם הימים, בהחלט, בנות היו בין הלוחמים, היו לוחמות. בשביל ערבי זה אלבון, זה פוגע בכבוד שלו, שאישה נלחמת בו. הצעירים, הנוער, הילדים, עשו לנו ככל שיכלו, היו נפלאים. שלחו אותנו כקשרים מעמדה לעמדה עם פתק או עם הודעה בעל פה, או שהחלפנו מגינים שהיו צריכים קצת לנוח בתצפיות, או שהבאנו להם אוכל או מים. שאלו אותי איך אני לחמתי עם יד אחת. הלכתי תמיד ילד למלות לי את הפיני, את מה שלא היה לי למלות לזה. הילד עמד בחוץ, הוא מלא לי את הפיני. לא יכלתי להמשיך למלות את הכדורים. קרא בפנים, אני יוצא החוצה ואני רואה את הילד הזה. הוא נהרג, הוא נהרג. כמה אני זוכר, כבר הרבה שנים, נתגשתי לילד, נתתו נשיקה ורצתי לבית חולים. אני לא יכול לשכוח את הילד ויתר הילדים שנהרגו ברובע היהודי, שהביא לנו אוכל או תחמושת או למלות לנו את המחסניות שנוכל להמשיך את הקרב.
בארבע וחצי התעוררנו מהפגזה מאוד חזקה, ופתאום דופק מישהו בדלת ואומר ששואל, הוא מחפש אלונקה, כי הרב אורנשטיין ואשתו נפצעו. הגענו למשגב לדח, נכנסתי שם לחדר המיון, ולא ראיתי את אבא, אני ראיתי רק את אמא, היא שכבה שם על שולחן, באמצע, ואז ניגשתי אליה ודיברתי איתה, והיא אפילו ניסתה לחייך אליי, ואחר כך שאלתי אותה, איפה אבא? אז היא אומרת, היא לא, הוא שמה. טוב, הוא שמה, בסדר, אני ככה מסתובבת, ואני פתאום רואה את השמיכה, אחת השמיכות מהמיטות שלנו, וראיתי את הנעליים של אבא. אז כבר הבנתי, והוא היה מחוסה לגמרי, אז לא היה צריך להגיד לי הרבה, אפילו שהייתי ילדה, אבל הבנתי. אני לא יודעת, או שנתנו לי איזה כדור הרגעה או מה, בכל אופן אני נרדמתי, וכעבור איזה שעה, שעה וחצי התעוררתי, וראיתי פתאום שאני לבד. חזרתי מיד למשגב לדח, לראות מה קרה, ואז הרי ידעתי שאבא כבר לא חי, ושאלתי, איפה אמא? ואז אמרו לי שאמא נפטרה. אין אדם שלא אוהב אותו. הייתה לו איזו אמרה שהוא אמר שיפים 30 יום בירושלים, מאשר 30 שנה מחוץ לה. וכשהוא, באחד המכתבים, הוא כתב לידיד שלו לארצות הברית, שהוא יורד לרובע, והידיד ענה לו, למה אתה צריך להיכנס לרובע? אז הוא אומר, אם מישהו חייב לעלות עולה על ירושלים והסביבה, אז אני מחויב לזה יותר מכל. בעמדת החקורה עמדתי אני וחברי ניסים מזרחי וצפינו אל הכביש. היה שקט מוחלט. פתאום אני אומר לניסים, תשמע, אני שומע טרטור מנוע. הוא אומר, עזוב שטויות, מה פתאום כאן? הוא אומר, לא, אני שומע. קמתי, לא ראיתי שום דבר. פתאום אנחנו רואים קנה של תותח מבעד לסמטה מתקרב אלינו ומשוריין מזדחל לאיתו למולנו. מה נעשה? יא חביבי, יש לי סטן. התחלתי לראות על המשוריין וסטן, לדגדג אותו. לא עשה לו שום דבר. פתאום עפנו על ידי יריית תותח, כל העמדה עפה עלינו, זחלנו החוצה, וכל החבר'ה באו, משכו אותנו, ואז התברר שהעמדה הזו לא קיימת יותר. במשך התשעה ימים שנותרו, היו חמש ניסיונות פריצה שלא הצליחו. זה שקשה להצליח עוד פעם באותו מקום שפרסת פעם אחת. הציוד הרפואי הלך ואזל. אין חיילים. אין לוחמים. תחמושת הולכת ואוזלת. חוץ מזה, העייפות חברת, כשאתה למעשה במשך שבועיים לא ישן. בעיר עתיקה המצב היה לא מציאותי, בואו נגיד. כמה אתה יכול להזיק מעמד בכוחות כאלה? ב-26 במאי משעות הבוקר סופג הרובע אש עזה של פגזים. מספר הפצועים וההרוגים עולה בכל שעה. ישיבת פורת יוסף נופלת לידי הערבים, למחרת מפוצצים הערבים את חורבת רבי יהודה החסיד. הרובע הולך ונחרב. 1,600 האזרחים והלוחמים מתרכזים סביב לארבעת בתי הכנסת ובתי מחסה. פה קרת טרגדיה. אנשים, ילדים, שבאו מחוף חב"ד, מכל האזור, הם היו כאן בארבע בתי הכנסת. באיזה תנאים קשה לתאר. תנאים לא אנושיים. כל משפחה על מזרון אחד ישב, ריח נורא. שם בישלו, שם עשו את הצרכים, שם חיתלו, שם הקיעו, סליחה. הכל עשו באותו מקום. הליגיונרים פתחו את הרימונים וזרקו לכיוון עינה. וכל האנשים והילדים בחו, בחו, בחו. פתחו את ארון הקודש. ואמרו, ילדים וידוי, וילדים שואלים את ההורים, מה התפילה הזו? וההורים אומרים, זה אומרים לפני המוות. סקינות וסקינים באו אליי ושאלו אותי, חיים, מה יהיה?
אני אישי ידעתי שזה הסוף. זה אחד הדברים שברגע שנהיה שקט והתחילו לדבר על הפסקת אש, על הוצאת פצועים והרוגים, יצאו לנשום אוויר. שם נחנקו. ואנשים יצאו וראו יום אביבי, יפה, נחמד. אפשר לנשום. ואז הם יצאו, וערבים התחילו להיכנס, ואז אני אומר למפקדים לצאת. חזרה לחזית. המפקדים יוצאים, חוזרים אחרי כמה דקות, אומרים, משה, אין חזית. הכל מעורבב. אנחנו כבושים, זו הייתה עובדה. פתאום התחילו לדבר, יש קנייה, זה היה ביום שישי בבוקר. בזמן נפילת הרובע הייתי בעמדה. וקיבלנו את הגזירה שהולכים לשבי. לא היה לי כוח. הדבר אחד רציתי, אני רוצה לראות את האמא שלי. רציתי לחפש את הוריי, הם גרו כאן בבית הזה. אבי יצא עם בקבוק יין וקידש. קידוש לא של שבת, הוא קידש על פרידה, פרידה, מי יודע איזו סוג של פרידה. הוא קידש כי הוא חשב שאחד לא יראה את השני יותר. זה המקום, טקס הכניעה היה פה. כאן עמדו שורת החיילים שלי. אמרו שכל החיילים יסתדרו, יניחו את הנשק, יסתדרו במסדר וכו' וכו'. לא היו כמעט מגינים שעמדו על שתי רגליים. עבדאללה טל ראה את המסדר העלוב הזה של 20-20 וכמה הבחורים, אומר לי, אלה גרמו לי כל כך הרבה אבדות. הוא אמר, אם היינו יודעים שאתם קומץ כזה של לוחמים, היינו יורדים עליכם במקלות. זה לא מצא חן בעיניו לקחת, לפי ההסכם, את החיילים האלה לשבי. אמרו, זה לא ייתכן, צריכים להיות פה עוד חיילים. אז מה הם עשו? הם לקחו גם אנשים זקנים וילדים. הרי זקן בן 90 הם לקחו לשבי. הגיע לאיזשהו מספר כדי להצדיק את העבודות הרבות שהיו לו. היה ילד אחד. שבזמן שכבר הסתדרו, ילד בן 12-13, שבזמן שהסתדרו שם למסדר השבויים, הוא שאל אותי, אני גם כן צריך שם להסתדר במסדר? אני אמרתי לו, תתופף מכאן, תיכנס בין האזרחים, אין לך מה לחפש כאן. הליגיונרים לא רצו לשחרר אותי, אני ידעתי שלא שחררו אותי, הם הכירו אותי טוב. הם תמיד אמרו, הנה התוריל, הנה הגבוה, והלכתי לשבי. לא הייתי בשבי. אם הייתי בשבי, אז לא הייתי בחיים. בזמן הכניעה הם ביקשו שימסרו אותי לידיהם. ואבי סיפר לי שמחפשים אותי. אז בבית חולים, אני חושב שבבית חולים משגב לדחה עשו לי קרחת, לבשתי חלוק, ואיכשהו הזדנפתי עם הפצועים, משם ברחתי דרך ההר. נשארת לעיר החדשה. ובסוף יצאה שיירה. לקחו אותנו לעבר הירדן. ברחתי מהרובע והתיישבתי ליד איזה עץ. הסתכלתי לתוך הרובע, כולו בלהבות, ואז התיישבתי וכתבתי את מילות השיר הזה. עירי שלי יהיה אפר, שלהבות האש עפפו בבתי תפילותייך, בתי תפילותייך שכה אהבתים, ואך עזבתיך וליבי פועם עדיין, עזבתיך וייחלתי תמיד, תמיד לשוב אלייך, אלייך ירושלים. בקרב על הרובע משלמים בחייהם 48 לוחמים ותושבים, הקטן שבהם בן 10. 129 נפצעים קשה ו-314 לוחמים ותושבים נלקחים לשבי בירדן. הרובע נבזז ועולה באש על ידי הערבים והכוחות הירדנים. פעם נוספת עולה ירושלים בלהבות.
היית המפקד הכי גדול ברובע? פה ברובע, כן. מה, אז קבעתם את זה וזהו, ניצחתם אותם? בסוף הביאו לך גדולה? לא, הם כבשו אותם. מה? הם כבשו אתכם? כן. אז איך ברחתם? איזה נשק היה? לקחו אותנו בשבי. כן, איפה? בבאר הירדן, כן. הלכת בשבי? כן. זה טרגדיה שלא שכחים לעולם לא. המציאות הייתה שאתה צריך להגן על ביתך, והגענו על ביתנו. לו הקרב היה נמשך עוד חצי שעה או שעה, הם היו שוחטים את כולם. ונניח שכל העניין היה נגמר כמה שעות יותר מאוחר בטבח, אז מה עשינו? לא עשינו שום דבר. גדלנו כאן, נולדנו כאן. איך היה אפשר אחרת?